לא יכול להיות מצב כזה שבמדינה עשירה כמו מדינת ישראל, יש כל כך הרבה ילדים רעבים, וילדים רעבים שמגיעים לבית ספר, הם לא לומדים. אחת הדרכים שהמדינה קבעה לעצמה כהתמודדות עם תופעת חוסר הביטחון התזונתי בקרב תלמידים, היא הספקה של ארוחה חמה לכל ילד במסגרת הלימודים. ככה ניתן להבטיח שכשני מיליון ילדים יקבלו ארוחה חמה ומזינה אחת ליום באופן שוויוני. זה אכן היה הרציונל של חוק ארוחה חמה שחוקק ב-2004. היום, 15 שנים לאחר חקיקת החוק, נבדוק מה נעשה ומה יש עוד לשפר. כמו הרבה דברים טובים, גם החוק הזה הגיע מהשטח, מהחברה האזרחית. כשכתבנו את החוק, ידענו שאם אנחנו רוצים חוק שייתן הזנה מגן חובה עד י' ב' או מאלף עד י' ב', העלות שלו כמיליארד וחצי שקלים. ידענו גם שהסיכוי שלנו להשיג את החוק הזה לא יהיה גבוה ולא יהיה קל להשיג בגלל העלות הגבוהה. ובכל זאת החלטנו ללכת על זה. שאפנו לכך שכל הילדים שבאים מהשכולות הסוציו-אקונומיים הנמוכים, ששם יש חשש למצוקה התזונתית, יקבלו ארוחה בבית הספר. זה נהוג בעולם כולו. למרות שאיפה זו, החוק עדיין מיושם באופן חלקי ב-100 רשויות מקומיות בלבד. ונכון ל-2016, מספר הילדים הסובלים מאי ביטחון התזונתי עומד על 352,000. יותר מזה, נקבע כי החוק יושם רק בבתי ספר שמתקיים בהם יום לימודים ארוך, מה שסיבך עוד יותר את יישומו. בגלל שחוק יום לימודים ארוך לא מיושם בארץ, אז באמת לא מצליחים להגיע לכל אחד ואחד מהילדים, כי לא בכל מקום, במקומות שבהם יש חוק חינוך, חוק יום לימודים ארוך, מצליחים להגיע לילדים. במקומות שאין שם חוק יום לימודים ארוך, לא בהכרח מצליחים להגיע לילדים. אני, זאת אחת התקלות החקיקתיות הכי קשות בעיניי, כי אם אתם לא חושבים שחוק יום חינוך ארוך הוא לא טוב, בואו נביא משהו אחר, בואו נביא אלטרנטיבה. השאלה למה לא מקבלים מאוד מורכבת. במקומות מסוימים זה תלוי בהורים שלא רוצים. במקומות מסוימים זה תלוי במנהלי בתי ספר שלא רוצים. במקומות מסוימים זה תלוי במערכת החינוך העירונית שמסרבת להיכנס להליכי הגבייה ולתת הנחות להורים, כי הרשות צריכה לשלם כ-10% מעלות המזון, ואם אין לה אז היא מעדיפה שלא לעשות. חוק ארוחה חמה ביקש דרך יישומו לספק גם מענה תעסוקתי לקהילה על ידי הקמת מטבחים קהילתיים, בהם יוכנו ארוחות על ידי התושבים. לי מאוד חבל שנושא התעסוקה לא בא לידי ביטוי מספיק בחוק, בעיקר לאוכלוסיות מודרות, מוחלשות, כמו אמהות חד-הוריות, כמו אנשים בחברה הערבית. אתם יודעים, אפשר ליישם אותו בחברה הערבית נהדר עם אמהות ערביות שיבשלו את האוכל המסורתי שהן מגישות ממילא לילדים, והילדים יוכלו לאכול את זה בצהריים. לי אין ספק שמטבחים קהילתיים אתה יכול להשיג שני דברים, גם מזון יותר בריא, כי זה מזון שיוכן בכמויות יותר קטנות, זה לא יהיה בהכרח מטבח מוסדי, וגם אתה נותן אפשרות תעסוקה לעוד אנשים. אנחנו חושבים שצריכים לעשות עוד, אנחנו חושבים שחייבים להרחיב את מפעל ההזנה עד לכיתה י' ב', אנחנו משוכנעים שצריכים לעשות גם פרויקט שאנחנו התחלנו אותו והוא עבד שנתיים כפיילוט של ארוחה בחופשה, שהוא בניגוד לחוק המקורי לא יהיה אוניברסלי אלא רק לילדים שמשפחות מעוטות הכנסה והזדמנויות. אין ארוחה חמה אוניברסלית כי זה יקר ולא חשוב לממשלת ישראל. אם זה היה חשוב לה, אז הם היו עושים חוק שמחייב ארוחה חמה בבתי ספר. יישום חוק ארוחה חמה נתקל בהרבה אתגרים שכרגע משרד החינוך לא מצליח להתגבר עליהם. למרות כל הקשיים, באוקטובר התקיים דיון בכנסת על הרחבת החוק. נותר רק לקוות שהרחבת החוק תביא לכך שכל תלמידי ישראל יקבלו ארוחה חמה ומזינה, ויפה שעה אחת קודם.